אני גור. נועה. עכשיו תתגייס סבן. באמת? נראה לך, למה יש מישהו שלא יודע מי את? אני גור, תלמיד חדש בסלמה ירין. אני הבן של אקדיה. מטרתי להתקרב לנועה, אז אני קצת מסכסך בינה לבין שחר. אני מגיע אחרי שנועה ושחר פגשו אותי בחדר, והוא מאוד הופתע לראות שאני על כיסא גלגלים. ברוך הבא, גור! אהלן, האוזניים דווקא בסדר. יש לי במהלך הסדרה הרבה פעמים שאני במסווה. אני לבוש כקבאי, אני לבוש כמנקה, כמדביר, כפועל בניין. אני מחליט שבסוף לעזור לנועה, ואני מגלה לה שאני לא נכה, ואני מגלה לה שאימא שלי היה לה תוכנית להרעיל אותה. אני חושב שיחסו עליי, כאילו, כי אני רע בסוף, כן? אני רוצה לעשות רע, אבל אני חושב שהוא בחור ממש מתוק, כאילו, לפחות משהו עושה את עצמו, כאילו.